תשמעו סיפור. בחודש הראשון למלחמה הייתי צריך לחפש דירה, אבל איסמי סמך. אז נראה לי יותר מורכב למצוא דירה בזמן מלחמה. טוב, כמו רוב האנשים, חיפשתי באינטרנט ובקבוצות שונות בוואטסאפ. קבעתי מתווך והגעתי לדירה מגניבה. בתחילת הפגישה הוא שאל לשמי. עניתי סמך. והוא ענה, וואלה, איזה שם מעניין. סוכן שבק? את האמת, אהבתי את הדירה. אבל בסוף הפגישה הוא אמר לי בנונשלנטיות, אל תדאג, אין פה ערבים בבניין, זה לא קרוב אליך. טוב, עם ערבים לא הייתה לי אף פעם בעיה, אז זה נשמע לי בסדר. וחוץ מזה, אני שכן שקט, יכול להיות אחלה גוי של שבת. משלם בזמן, לא סותם את הביוב ושומר על הקירות והרהיטים. ובינינו, גם אין לי שום בעיה שיהודים יגור איתי בשכונה. דרך אגב, אני עדיין מחפש דירה.